אולי אדם לא אוהב להרגיש חייב. אדם שמישהו עשה לו טובה אוטומטית, נהיה לו בנפש תכונה, בוא נה, אני חייב לו? אני אדיר בכלל. מה הוא כבר עשה? אני אשאל אתכם שאלה רבותיי, גפרור, זה טובה או לא טובה? גפרור. כמה עולה גפרור? פחות משווה פרוטה? פחות משווה שווה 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 שווה. כמה עולה קופסת גפרורים? מה עולה גפרור אחד? כמה גפרורים יש בחפיסה? אני לא יודע. 50 גפרורים? לא יודע. 40 גפרורים? כמה עולה קופסת גפרורים? חצי שקל, 40 אגורות? זה כלום. זה אפילו לא מגיע לשתי אגורות לגפרור, אגורה לגפרור. כלום. נו. תגיד לי, גפרור זה טובה או לא טובה? בואו ננסה למקד את השאלה. כמה עולה כוס מים? כמה עולה כוס מים? כוס מים. מה זה כוס מים? כוס מים זה בחינה. אתה יודע מה? כנס למסעדה, תגיד, רוצה כוס מים. כמה עולה? 2 שקל. אין קרים, הוא היה תג. זה צריך להיות עוול לבקש ממך כסף בכלל. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה אחרת. הכל תלוי, כל השוק הרי תלוי בביקוש ובהיצע, נכון? איך דבר נהיה שווה ערך יקר? שיש הרבה ביקוש ואין הרבה היצע. יש הרבה היצע, הרבה ביקוש, אז השוק נמוך. אז זה נמכר בגרוש וחצי. אשאל אתכם שאלה, ידידיי. אחד הולך במדבר, צמא מת, וביד שלו תיק עם 4 מיליון דולר. ואין לו מה לשתות. ועובר איזה אחד עם ממייה. והוא אומר לו, תן לשתות. הוא אומר לו, תביא את התיק, תקבל מים. הוא אומר, אתה מפגר? מים ב4 מיליון דולר? לא צריך מותק. אני אעקוב אחריך, אתה מלא תמות, אני אקח את התיק, אין מישהו פה. אני רק אני ואתה פה, נכון? אז או שתשתה ותחייה ואני אקבל את 4 מיליון, או שבמילא אני אקח אותם עוד מעט, שאתה תמות. זה כאילו רק החלטה, מתי אני אקח, עכשיו או אחר כך. הוא ישלם 4 מיליון דולר על כוס מים? באבו, אבו, אבו, אבו. שאף אחד בעולם לא ידע מה זה למות מצמא. אחד המסוגי המוות האכזריים ביותר שיכולים להיות.